שליחי הסוכנות היהודית במוסקווה, בילן שחר ויורי שחר, גאים לממש את זכותנו הדמוקרטית ולבחור לכנסת 22. הבחירות לכנסת 22 יוצאות לדרך כאן בנציגויות ברחבי העולם שבועיים לפני הזמן. כאן בגרמניה מצביעים מעל 250 בני אדם, ולמרות שמדובר בבחירות סבב ב', המוטיבציה עדיין גדולה. כשליחים, אני חושב שמטבע הדברים יש להם תחושה של אחריות לגבי גורל המדינה. הבחירות נערכו היום ב-97 נציגויות ברחבי העולם. הראשון שהצביע היה שגריר ישראל בניו זילנד. אנחנו הראשונים בחגיגת הדמוקרטיה הישראלית. מעל 5,000 בעלי זכות הצבעה הורשו היום להשתתף בחגיגה הדמוקרטית. היו כאלה שנסעו מרחקים ארוכים לשם כך. נסענו 7 שעות על הכביש, 10 שעות בסך הכל, כדי להגיע ולממש את זכותנו הדמוקרטית פה בקנברה. רבים מהנציגים הצביעו גם בפעם הקודמת בחול. בכל זאת עברו בסך הכל 6 חודשים. אבל בברלין היו גם 21 מצביעים חדשים. בחירות סבב א', איפה הצבעת? הצבעתי במבשרת ציון, ליד ירושלים, ועכשיו אני בברלין. בארצות הברית יש לישראל לא מעט נציגויות. האחרונים להצביע יהיו הנציגים הישראלים בסן פרנסיסקו, שיסיימו להצביע מחר בשעה 6 בבוקר שעון ישראל. אבל קודם נקפוץ לשליחנו בוושינגטון. שלום, מוושינגטון, כ-300 בני אדם רשומים להצבעה כאן בשגרירות. אגב, התחנה הגדולה בארצות הברית נמצאת דווקא בניו יורק, אבל עבור הדיפלומטים והשליחים כאן, הבחירות האלה חשובות לא פחות מכל אחד אחר. בסופו של דבר, הם אלה שיצטרכו לייצג את המדיניות של הממשלה החדשה כשתיבחר בפני בת הברית הגדולה של ישראל. אנחנו מצפים לאחוז הצבעה גבוה, כי אנשים שעובדים למען מדינה ומשרתים את המדינה, אכפת להם מה שקורה בארץ. וגם במקומות שבהם יש פחות נציגים, לא מוותרים על ההצבעה. קמרון, שלום רן, מה קורה אצלכם? כמה אנשים פוטנציאל הצבעה אצלכם? 100% הצבעה, כל 5 ישראלים. בחדר המצב שנפתח במשרד החוץ בירושלים, מרוצים. זאת זכות מאוד משמעותית, ואני מאוד שמח שאנחנו צריכים לבצע את המהלך הזה בצורה חלקה. בניגוד למקובל במדינות מערביות אחרות, ישראלים שלא נמצאים בשליחות רשמית בחול אינם מורשים להצביע במדינה שבה הם שוהים. שגריר ישראל בהודו מזכיר לנו היום שמדובר בזכות, אבל גם בחובה. שלום, נמסטה. זכות גדולה להצביע כשגריר ישראל בהודו. חגיגה על הדמוקרטיה הישראלית. אנחנו הצבענו, עכשיו תורכם. צאו להצביע. אבל עם כל הכבוד לחגיגה הדמוקרטית, גם השגרירים ברחבי העולם מקווים שאלה יהיו הבחירות האחרונות, לפחות בזמן הקרוב. אני חושב שמציתי את החוויה הזאת בשלב זה, ואני מקווה שנעבור את השנתיים שלוש ממשלה יציבה ומשגשגת למען כולנו. אנטוניה ימין, ברלין.